אמרתי לך פעם שאני חולם לקנות יכטה? יכטה? אתה? טוב, אולי לא יכטה, אולי סירה או משהו. סירה? חדשה או זה אנטיקה משהו? אולי משהו קצת עתיק. אם אתה רוצה משהו עתיק, יש לי סירה בשבילך. איפה? אני אקח אותך. לאן? קיבוץ גנוסר. גנוסר? הנה, אני מכניס לנו פה גנוסר. בוא נה, אנחנו באזור. מצאה. אולי איגור מכיר את הסירה העתיקה. בפנייה הקרובה, לשמאלה, ואחר כך לימינה. בבקשה, מכיר, אתה רואה? הוא גם רציני. וחוץ מזה, סירה עתיקה זה בטח בזול. רדי, מה שבזול זה לפעמים ביוקר. תגיד, מה הייתי? אתה דיברת היום עם אמא שלי, אני לא מבין. לא, אבל אולי הגיע הזמן שבאמת שאני אדבר איתה. צריך לעשות קצת סדר אצלך בראש. עם כל הסירות והדולפינים, ואני לא יודע מה עוד אתה תביא לי. גדי, רצית סירה, אבל מה, לכל מקום אתה תיקח אותי עם הדולפין הזה? זה, אתה עושה לי פדיחות. גדי, הנה חיילים, חיילים, שלא יראו אותך עם הדולפין. איתי, מה קרה לך בכלל? זה מוזיאון. מי ימכור לנו פה סירה? אז מה עכשיו, אתה בטח שזה מוזיאון, זה המוזיאון של אנשי מיגל אלון. בוא, יש פה סירות, בוא. בזול, עתיקה. אולי נקנה את הסירה העתיקה, גדי. יש מה, זה תגלית גדולה, אבל זה אכזבה גדולה. תראי, זה לא סירה בשבילי. בוא, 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 אני אתן לך סירה. אתה לא מבין בסירות. אני לא מבין בסירות? אתה לא מבין בסירות, בוא. רדי, בוא, בוא נלך קצת למים. נראה לך איזה סירה. אולי פה, אנחנו נמצא איזה משהו. אולי. וואי, תסתכל, לידי. לא צירה, שאתה... בוא לשם. בוא, בוא. תשמע, זה מציעה הסירה הזאת? משהו, אה? כן. וזה כבר, המחיר שלה כבר גבוה מבין. גם מלא אחורים. וואי, די, אלה מהסרט. אלה מהסרט, כן. שמצאו את הסירה, לא? אלה מצאו את הסירה, כן. שלום. שלום. אתם אלה מהסרט, לא? כן. רגע, אתם באמת מצאתם את הסירה? אנחנו מצאנו את הסירה כי בעצם אנחנו נולדנו פה בתוך הכנרת. האבא שלנו היה דייג ואנחנו דור שני של דייגים. ואבא ואמא לימדו אותנו שהכנרת זה הדבר הכי מדהים שיכול להיות, וככה גדלנו. אבל בתור ילדים, כל הזמן חלמנו שיום אחד אולי נמצא אוצר בתוך הכנרת, אולי היא תירד ונמצא אוצר. ופתאום היא ירדה. אז חייב שאני שואל אותך, מה זה כל האנשים האלה פה? מה זה הסירות? התיירים האלה שהם עולים על הסירות, הם מרגישים כמו לפני 2,000 שנה. אז אולי נשות ויקרה לך איזה נס? בואי, אולי יקרה לך נס, בוא. Dance with my dolphin? Yes, he was great fun. It was great, good, huh? Good partner. You can kiss him, he likes it. Idi, הפסדת את הריקוד של הלייף, הדולפין, רקד אבא נגילה כאילו אין מחר. אבל מה הוא אמר לי? הוא רעב. היום אנחנו עושים שרים, סולחים על המים. כן, מה אתה עושה עסקים? משחיז אותו. תראה לי מה זה משחיז? זה המשחיז. אתה איתי? אתה עוזר לי היום, גדי? מה לעשות? תפריד לי פה את העלים, בבקשה. מה, להוציא את העלים מהזה? כן. מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? זה תבלין. אם ישו היה פה, היה אומר לך משהו. אם ישו היה פה, היה אוכל את המנה הכי מדליקה, את השמש הכי טוב. ביקום. אתה תכין לי קצת גבינה עם שמן זית, פה כן. במכשיר הזה שאתה אוהב לשחק איתו. בבלנדר שלי? כן, בבלנדר. תן לו קצת... פתח. רגע, יש לנו פה קצת תבלין דג. תסביר לי, תבלין דג, גבינה ושרימפס ביחד? זה יעשה את המנה מדהימה. השפיע עליך ההפלגה הזאת, אה? כן, מאוד. תן לו רק בפולסים קטנים, בבקשה. זהו, אנחנו ניקח קצת בצד אדום. זה מתחיל לתפוס. יפה, תקשו.
מטמפם לי את העגבניה. אני לא מבין, אנחנו עושים ג'חנון או שריפס? שריפס, שריפס. זה רק על האצבעות הסקסיות שלך. תגיד, אידי, שרימפס הולך על המים? שרימפס, עכשיו הוא ילך. עכשיו אנחנו נוסיף את העגבניות. אידי, אחרי שחזרנו מההפלגה ההיסטורית של ישו, לא שתינו כוס יין. או, בוא, בבקשה, יש לנו פה שרדונה של גליל. חבל לך על הזמן, מתאים, מתאים, מתאים. אסור שתשמע את הפת. ככה, שאתה לא שמע. לא שמעתי. לא שמעת? לא שמעת. שמעת? בוא, תרגם את הכוסות, מר בחור. לחיי אלה שהולכים על המים ואלה שמפליגים אחריהם. ולא משנה אם זה לפני 2,000 שנה או 5,000 שנה. הדולפין לא מרגילים? שאלה לך, הדולפין, הוא שותה מי ים. מי ים. לחיים. זהו, גדי, אתה יכול להוסיף את האורגנו ואת הגבינה הבולגרית לתבשיל? מה התפקיד של הגבינה בכל הקונסטלציה? רק לתת טעם מדהים למנה הזאת. מדהים? מדהים, מדהים. תסתכל. נוסיף לו את השרימסים. איזה שרימפ זה? הם נקראים ג'מבו, קצת גדולים. ג'מבו, אבל אדומים. מסוג קריסטל. קצת שמן זית. שמן זית. תבלין דג על השרימס. ככה. פלפלון. פלפלון. ולחיים. תראה את הכנרת, יש יותר טוב מזה. גדי, תראה מה יש לנו פה. יש לנו פה עגבניות. בונה, הייתי בטוח שזה צימוקים גדולים. מגדלים את זה במושב חצב, על ידינו, על יד אשדוד. זה עגבנימוק. עגבנימוק, הנה, בבקשה. אנחנו מוסיפים את העגבנימוק ככה. באיזה נימוק אתה מוסיף את העגבנימוק? בנימוק הטעם. ואנחנו מוסיפים קצת זיתי קלמטה. קלמטה? כן. גדי, נשאר לי עוד דבר אחד פה לעשות. להביא לדולפין עגבנימוק. לא. מה? אני צריך להפוך את השרימסים ואתה את העלים של הבזיליקום והכל יהיה בסדר. שלמים מוסיפים אותם? כן, שלמים. אני בכוננות בזיליקום. לא, גדי, אתה יכול להוסיף את הבזיליקום. במרכז? תחלק אותו, תחלק יפה ככה, יפה. בבקשה, בבקשה. ואני חושב שלא צריך צלחת. אותו גאון. חברות וחברים, אם יש לכם מתכון שמתאים לחוף ימה של הכנרת, תכנסו לאתר שלנו, עושים גלים בתוך ננה 10 COIL, שימו אותו שם, ואתם יכולים לזכות בפרס מה זה שווה, הנה זה מופיע על המסך. מתנת נאו אנד גו, תוכנת ניווט לרכב, iGo 8. אני לא אזז מפה, אני נשאר פה.